מצאתי מחבת כזאת בארון עם לבבות. נראה לי שקיבלתי את זה באיזה עבודה כלשהי. החלטתי שזו תהיה דרך נפלאה לסיים את הפסח הזה. קציצות של מצות עם טונה וגבינה צהובה. פשוט וזריז. שתי מצות, שתי ביצים, קופסה אחת של טונה, 2-3 כפות של גבינה צהובה מגורדת, מלח ופלפל כבר בפנים. ביצים. נתן לזה ערבוב טוב. אחרי איזה דקה, שתיים, שיספג כל המצות שירדבו. עכשיו בינתיים להדליק את האש. לא חייב במחבת כזאת, כל מחבת טפלון אפשרי, מן הסתם. שמן או חמאה לבחירתכם. אני אעלה אש נמוכה. צריך לשמן את זה טוב טוב, כי אחרת זה נדבק. זה ממש דק, אז החום עובר גם ממש מהר. נשים את זה בצד. טונה וגבינה צהובה לתערובת של המצות. ערבוב טוב. יכול להיות שאני אוסיף על זה עוד ביצה אחת. עוד ביצה. עוד ביצה אחת. אני רואה פשוט שזה יבש מדי. או, ככה זה בסדר. נחזיר את המחבת לאש. לא חייבים לעשות אותם כאלה אבות, זה פשוט די רעב. אפשר לעשות אותם בעובי של התבנית. וחשוב אבל לדחוס אותם קצת כדי שיקבלו את הצורה. יש מים קצת בטונה, למרות ששחטתי את זה ממש ממש טוב, אז יכול להיות שזה ייקח טיפה יותר זמן. גם בגלל הצורה של האש, אז זה מתבשל פחות או יותר רק באזור של האש. אז לפעמים אני משחק עם זה קצת.
שאפשר להפוך אותם בעדינות. יופי, גם זה רוצה להתהפך. מה איתך? אש נמוכה, סבלנות. גם פה אני משחק איתם קצת, ואני עובר גם לפעמים לגז הזה, כי יש להם כתרים שונים, אז זה מתבשל כאן ומתבשל כאן. אפשר לראות לפי הצבעים איפה זה מתבשל. כן, זה בהחלט מוכן. זהו, אפשר להוציא את זה. נראה לי שלישייה והרביעי ללילה, ככה לערב, יספיק לי. הארוחה שלי מוכנה, קציצות של מצה עם טונה וגבינה צהובה וביצה כמובן.